הלאה, אני אור שושן, בן 28 מקריית מלאכי, לומד בקריית אונו מוזיקה. אונו מבחינתי זה כיוון, הכוונה. זה עזר לי לכוון את עצמי ואיך להגיע למה שאני חולם להיות. אני רואה את התרומה של אונו לביטחון שלי כמוזיקאי, ובעולם הגדול זה חשוב, להרגיש ביטחון ולהרגיש בבית על הבמה. באונו רכשתי חברים לפי דעתי שלוו אותי לכל החיים. אנחנו מושכים אחד את השני ומביאים את עצמנו לרמה מאוד גבוהה ביחד.